ישנה פסקה מופלאה של הרב קוק שבה הוא מתאר את ההרגשה הפנימית של הבן אדם שחווה את הגיהנום. הרב קוק מסביר שלא בהכרח עשית משהו רע שאתה יודע עליו. לפעמים כן, לפעמים עשית משהו לא טוב וזה רודף אותך. אתה לא מצליח לצאת מזה, ואלה הם איסורי גיהנום מסוג אחד. אבל ישנם איסורי גיהנום מסוג אחר. הרב קוק פה מתאר מציאות שלאו דווקא משהו ספציפי עולה לנגד עיניך. ועדיין, אומר הרב קוק, הוא מרגיש בקרבו שהוא מדוכא מאוד, שהוא מלא אבון, שאין אור השם מאיר עליו. אין רוח נדיבה בקרבו, ליבו אטום, מידותיו ותכונות נפשו אינם הולכות בדרך הישרה והרצויה, הראויה למלא חיים הגונים לנפש טהורה. אני לא טהור. הוא יודע שהוא לא טהור. לא בהכרח שאתה יכול לשים את היד ספציפית על משהו שאתמול או שלשום הוא עשה, אבל הרוח הנדיבה עזבה אותו. האור לא מאיר עליו. הוא חי והוא לא איתנו. הוא חי מת. הוא נמצא ולא נמצא. החיוך הוא חיוך שטחי וזול. מבפנים הכל הולך ונרכב. זוהי מציאות של גיהנום פנימי. אומר הרב קוק, השכלתו היא גסה. המחשבות כבר לא חדות, כבר לא זקות. רגשותיו מרובבים בצמאון שמעורר לו גאול רוחני. קיצור, מציאות מאוד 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 חשוכה. כל רצף ההקלטות שבהם דיברנו עד עכשיו, הם דיברו על מציאות של חוסר התורה או הגיהנום בעצמו. כלומר, אדם מאבד את מקור החיות האמיתי שיכול להרים אותו, שיכול לרומם אותו, והוא הולך ושוקע, הולך ונופל בתוך איזשהו כדור שלג שהולך ומסובב אותו. בעזרת השם, בהקלטה הבאה ניגע איך יוצאים מהגיהנום הזה.